כל הזמן אוהבת להתחיל שיעורים עם מדיטציה, ממש קצרה, רק לשבת במקום שלכם, זה יכול להיות איזו ישיבה שנוח לכם, ולסגור עיניים, אפשר לשים ידיים גם איפה שנוח, אולי בין הרגליים, אולי על הברכיים, על הירכיים, מה שנוח לכם, ולסגור את העיניים ולהיכנס פנימה, ולעשות כזה body scan, לראות איפה הגוף שלכם היום, איך אתם מרגישים, אם אתם נושמים עמוק וארוך או קצר, אם אתם רואים שהנשימה שלכם קצת קצר, אז תנסו להתארך עם הנשימה עוד קצת. אם אתם ב-2-2, תגיעו ל-3-3 בסוף של המדיטציה בישיבה שלנו. תרגול ממש טוב במדיטציה, פשוט לספור את הנשימות. התחלה ממש טובה להכיר את המדיטציה, להכיר את הגוף. אז אתם יכולים להתחיל לספור את הנשימות שלכם ולעשות אותו דבר בנשימה, בשאיפה ובנשיפה. הגב שלכם ארוך, כתפיים אחורה, לב פתוח. ועדיין אנחנו יושבים ממש טוב על העצמות הישיבה, ולא באים יותר מדי קדימה שאנחנו פותחים את הלב והכתפיים אחורה. זה קורה. אז תסתכלו מה קורה בגוף שאתם עושים משהו אחד, אם זה עושה משהו באזור אחר. להיות מודעים במה שקורה בגוף. לאט נפתח את העיניים, נחזור למקום שלנו ונתחיל נשימה יותר אקטיבי עם הידיים על הברכיים. נעשה שאיפה, נבוא קדימה, חזה פתוח, לפתוח את הכתפיים אחורה, לקהל את הגב, להיכנס לבאקוורד כזה ולהסתכל למעלה, ללחוץ על הברכיים ולהעביר את הגב אחורה וסנטר לחזה. נשיפה. כמו חתול, פרה, אבל בישיבה. ואתם יכולים לעשות את זה באיזה קצב שמתאים לכם עכשיו, או יותר מהר, או יותר לאט. אבל עם סיבובים של העמוד שדרה, עדיין לעבוד עם הנשימה, עדיין לפתוח ולסגור את החזה, ועכשיו בסיבוב נזיז את כל האנרגיה בגב שלנו בעמוד שדרה, נרגיש כמו מים. ולכיוון שני, בואו נגיע לעמידה 6, לחמם את הכתפיים והמפרקים בידיים, ידיים מתחת לכתפיים, ברכיים מתחת לאגן, ונתחיל פה רק לרדת עם הכתפיים ולעלות. תשאירו את הגב, אמור להישאר ישר ונוטרלי, לא לקהל פה, זה רק עבודה בכתפיים. כל הגוף נשאר אותו דבר, אבל לרדת עם החזה בין הידיים, כתפיים בלי כוח, וללחוץ בידיים להרים את הגוף למעלה. נחבר את התנועה
עם הנשימה שלכם. עוד כמה כאלה. ונעביר את יד שמאל מתחת לבית שחי ימין וניכנס ל-thread the needle. אנחנו רוצים לשים את כל המשקל פה על הכתף השמאלי. אפשר להשאיר את היד ימין על הרצפה פה, לעזור לנו להיכנס לפיתול עוד קצת, או אפשר להעביר את היד מאחורי הגב ואולי לחבר לירך השמאלי. ראש ניטרלי פה. אנחנו רק רוצים להיכנס ממש עמוק תוך הכתף השמאלי. לחזור למרכז לאט לאט, לעמיד הקשה שלכם ולהחליף צד, להביא את יד ימין מתחת לבית שחי שמאלי, לרדת עם הכתף הימני על הרצפה, להשתמש ביד השמאלי להיכנס לפיתול עוד קצת, אולי להשאיר את היד פה או אולי להעביר את היד מאחורי הגב ולקחת את הירך הימני. ראש רגוע פה, צוואר רגוע, רק להעביר את המשקל לכתף. עוד נשימה. ולאט לאט נחזור לעמיד השש שלנו. תנוחה אחרונה פה בעמיד השש, נעשה חתול פרה. כמו שעשינו בישיבה, להסתכל למעלה, לרדת עם הבטן לרצפה, שאיפה. ללחוץ בידיים, ללחוץ ברגליים, להתכווץ בישבן, ולגלגל את הגב לשמיים, נשיפה. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. שוב אתם יכולים לעבוד בקצב שלכם, יותר לאט, או יותר מהר, או משהו באמצע, כמו שמה, מה שאני עושה. יפה. מפה נבוא אחורה לרגליים שלנו, ונשב על האצבעות, נעביר את הברכיים ביחד. קצת להתמתח פה בכף הרגל, לבריאות של הרגליים שלנו. לסגור עיניים ולהיכנס פנימה. זו תנוחה ממש רגישה ועמוקה תוך כף הרגל, אז אם מרגישים את זה כבר וזה ממש כואב, אפשר לבוא קצת קדימה ולשחק עם המשקל, ואם זה בסדר נשאר פה. נסבור את זה עוד קצת, עוד כמה נשימות. את המקום הנוח ואי נוכחות. ממש חשוב גם בתרגול היוגה וגם בחיים הרגילים. קצת לא לחשוב על הרגליים, נעשה שאיפה. ידיים למעלה גם ארוך. נשיפה, ניקח את מרפק הימני עם היד השמאלי וקצת לפתוח את הכתף עוד קצת. למרכז, שאיפה, נשיפה, לקחת את מרפק שמאל עם יד ימין. ולאט לאט לרדת. לשחק פה ברגליים, לפתוח את כל האזור כף הרגל. תורר באצבעות ברגליים, להשתמש ברגליים שלכם, זה ממש חשוב. כל היום אנחנו לובשים נעליים. אולי
אולי לא עכשיו בבידוד, אבל בדרך כלל כן. וזה אומר שאנחנו לא משתמשים בכף הרגל יותר. הוא עטוף, וזה פשוט משהו אחד. אז שאנחנו עובדים פה על הרגליים, יש הזדמנות ממש טובה להיכנס עמוק תוך כף הרגל. עושים את ההפוך עכשיו, ברכיים יחד, עקבים יחד, ונבוא אחורה לאצבעות שלנו, ונרים את הברכיים לאט לאט. תראו איפה טוב לכם, אפשר להישאר פה באמצע ורק לשבת ככה, אפשר לבוא עם האצבעות להרים את הברכיים, ואפשר גם להוריד את הידיים, להביא את הידיים ללב. באיזה וריאציה שבחרתם, לסגור עיניים, לנשום עמוק. ובוא קדימה, ולאט לאט לעלות על הרגליים שלנו. אנחנו בעמידה. נעשה כמה סיבובים של הראש, להשתחרר בצוואר ובכתפיים. תנסו לעשות את זה כמה לאט שאפשר, להיכנס עמוק תוך כל סנטימטר של הצוואר. תרגיש את זה אחר בכל פינה. ולראות איפה עוד אתם מרגישים את זה. אולי בכתפיים, אולי באצבעות, גב תחתון, אוזניים. כיוון שני. שוב, לנשום עמוק, כל הזמן לחבר את הנשיבות שלכם עם התנועה. אם אתם מגיעים לשיעור ולא כזה בא לכם לעשות תנוחות, אבל רק לנשום זה גם בסדר איתי. זה גם עושה משהו מטורף לגוף, קסם, מחדש את כל החמצן. מרים את האמיון סיסטם שלנו. יפה. נשתחרר, שנייה, בכל הגוף, לשקשק, ידיים ורגליים, חזה, אגן, וניכנס לברכות הירח, שזה של ההטה. נביא את בוין לבוין, לקצה של המזרון, שאיפה לעלות עם הידיים למעלה. נסתכל על האצבעות, תוודאו פה שאתם לא נועלים את הברכיים, יש מייקרו-בנד כזה. נשיפה לרצפה. Forward fold, אוטנאסנה, ראש לברכיים, משקל פה באצבעות, לובת ידים. תראו שאתם עושים את זה, אתם מרגישים את האגן בא יותר קדימה. יפה. מפה נעביר את רגל שמאל, כל הדרך אחורה, ולרדת עם האגן, ניכנס ל-low lunge. שאיפה להסתכל למעלה. כשאנחנו מסתכלים למעלה, באמת לפתוח את הגרון כמה שאפשר, להדליק את כל האזור ההורמונים שלנו. ממש טוב לבריאות. אחורה לפלנק, ופה אתם יכולים לבחור שלוש וריאציות למה שאתם רוצים לעשות היום. אפשר צ'טורנגה, כמו באשטנגה, שאנחנו באים קדימה, מרפקים קרוב לגוף. אפשר לבוא אחורה לתנוחת העובר, או אפשר לבוא לתנוחת ה-8 limbs pose, שזה להוריד ברכיים ולהוריד את הסנטר לרצפה. שלוש וריאציות. מה שבחרתם אתם עושים נשיפה, ואז אנחנו מגיעים לקוברה ביחד בשאיפה. נסתכל למעלה, ללחוץ בידיים, להעביר את הכתפיים רחוק מהאוזניים. יפה, גב ארוך פה, לא להתכווץ אחורה, זה לא הכיוון. הכיוון זה למעלה וקצת אחורה. יפה. לעלות על האצבעות ברגליים, ולהיכנס לכלם הביט מטה. הכלם הביט מטה הראשונה שלנו היום, אז לראות איך אתם יכולים לסדר את עצמכם עם רגליים ברוחב האגן, ידיים רוחב הכתפיים. אולי ללכת עם הרגליים קצת, להזיז את האגן. קצת תנועה פה בקרן המטה הראשונה שלנו ביחד. יפה. נסתכל קדימה ונצא כמו שנכנסנו. רגל שמאל בכל הדרך קדימה בין הידיים.
אם זה קשה, אפשר לעזור לרגל להגיע עוד קצת קדימה בין הידיים. לרדת עם האגן, שאיפה להסתכל למעלה, לפתוח את הגרון. בון לבון, נשיפה ראש לברכיים. שאיפה לעלות. נשיפה, סמסטיטי לי לנוח. יפה, צד שני. שאיפה לעלות. נשיפה לרצפה. Forward fold, ראש לברכיים. נביא את רגל ימין כל הדרך אחורה. לרדת עם האגן, שאיפה להסתכל למעלה. לבוא אחורה לפלנק, להחליט איזה וריאציה טוב לכם, אני אכנס לתשוחת העובה, נשיפה. ושאיפה ניפגש בקוברה. כפיים רחוק מהאוזניים. נשיפה, כן המביט מטה. יפה, פה נהיה סטטיק, לא להזיז את הגוף, נשאר בכן המביט מטה לשנייה. להסתכל קדימה, נביא את רגל ימין כל הדרך בין הידיים. לרדת עם האגן, שאיפה יסתכל למעלה. בון לבון, נשיפה ראש לברכיים. שאיפה לעלות. נשיפה לנוח, ידיים ללב. יפה. שאיפה לעלות. נשיפה לרצפה. רגל שמאל אחורה. שאיפה להסתכל למעלה. אחורה לפלנק, להחליט איזה וריאציה, אני אכנס ל-8 limb pose, נשיפה. שאיפה, קוברה. נשיפה, קרן מביט מטה. יפה. בסיבוב הזה נעשה משהו קצת אחר, וגם כל סיבוב אחרי זה. נרים את רגל ימין לשמיים. וקרן מביט מטה עם רגל אחד. One legged dog. ופה אני רוצה שאתם תעבדו פה, למצוא את המקום שהאגן בקו אחד, זה אומר שהרגל ירד עוד קצת. אם הרגל שלכם פה, זה אומר שהאגן פתח לצד הימין. אנחנו לא רוצים את זה עדיין. בינתיים אנחנו רק רוצים להרים את הרגל, למשוך את הגוף אחורה, להעביר את המשקל לרגל השמאלי שעדיין על הרצפה, ולמצוא את המקום שהאגן בקו אחד. אפשר באמת להסתכל, לראות שכל האגן בכיוון הרצפה. ומפה אנחנו אפשר לעלות קצת עם הרגל, לשחק עם זה שאתם מורדים את האגן, קצת עולים עם הרגל. יפה. לרדת עם הרגל, להסתכל קדימה, ונלך עם הרגל ימין כל הדרך, ניכנס ללנג'. שאיפה להסתכל למעלה. בוין לבוין, נשיפה. שאיפה לעלות. נשיפה לנוח, ידיים ללב. שאיפה לעלות, צד שני. נשיפה לרצפה. נביא את רגל ימין כל הדרך אחורה. שאיפה להסתכל למעלה. אחורה לפלנק. לרדת באיזה וריאציה שבאה לכם, שטורנגה, תנוחת העובר או 8 limb pose. נשיפה. שאיפה קוברה. נשיפה. כן, מביט מטה. יפה, נעשה צד שני. רגל שמאל לשמיים, ונעבוד פה שנייה, לסגור את האגן קדימה לכיוון הרצפה, ואולי לעלות עוד קצת עם הרגל, או להישאר פה למטה עם האגן קדימה, בכיוון הרצפה. לא לפתוח את האגן לכיוון השמאלי. יפה. נסתכל קדימה, ונביא את רגל שמאל בין הידיים כל הדרך, להיכנס ללנג'. שאיפה להסתכל למעלה. בון לבון, נשיפה ראש לברכיים. שאיפה לעלות. נשיפה. סמסטיטי. יפה. נכניס עוד משהו. שאיפה לעלות. נשיפה לרצפה. רגע שמאל כל הדרך אחורה. שאיפה להסתכל למעלה לפתוח את הגרון. אחורה לפלנק. לרדת נשיפה. שאיפה. קוברה. נשיפה כאלה מביט מטה. יפה. מפה נרים את רגל שמאל ונפתח את האגן עכשיו. תסתכל לבית שחי השמאלי ומעבר.
נסתכל קדימה ונביא את רגל שמאל בין הידיים, ולפני שנרד ניכנס להיי לנג', להישאר פה על האצבעות האחורי, שאיפה לעלות עם הידיים למעלה כמו וורייר אחד, אבל אנחנו על האצבעות עדיין והאגן קדימה. לשמור על הגב התחתון, תכניסו את האגן פלביק טילט קדימה קצת. יפה. שאיפה להסתכל על האצבעות, נשיפה על הרצפה. יפה. נרים את רגל שמאל שוב לשמיים ונעביר אותו כל הדרך ללנג'. יפה. שאיפה להסתכל למעלה, נשיפה בון לבון, ראש לברכיים. שאיפה לעלות, נשיפה לנוח. שאיפה צד שני, upward hand pose, נשיפה לרצפה. רגל ימין כל הדרך אחורה, לרדת עם האגן, שאיפה להסתכל למעלה. אחורה לפלאסק, להחליט איזה וריאציה, אני אכנס לתנוחת העובה, נשיפה. ניפגש בקוברה, שאיפה. נשיפה, כלב רביט מטה. יפה. נרים את רגל ימין עכשיו. נפתח את האגן לשנייה, נסתכל מעבר לבית צ'כי הימין. ונביא את הרגל בין הידיים. שאיפה, להיכנס להיי לנג'. יפה. שוב לוודא שאתם לא מקהלים את הגב. להיכנס לבקבן, נכון זה יפה, אבל אנחנו רוצים לשמור על הגב התחתון, אז קצת להביא את הפלביק קצת קדימה, לחזק את המרכז שלכם ולהרגיש את התנוחה יותר ברגל האחורית במקום הגב התחתון. יפה. שאיפה, להסתכל על האצבעות, נשיפה על הרצפה, נעביר את הרגל אחורה, לכלב רביט מטה עם רגל אחד, ושוב בין הידיים לרדת עם האגן, שאיפה להסתכל למעלה. בון לבון, נשיפה. שאיפה לעלות, נשיפה. סלסטיטי. יפה. נעשה עוד פעם אחד כל צעד, כמו שעשינו בהתחלה. שאיפה לעלות, נשיפה לרצפה. רגל שמאל אחורה, לרדת עם האגן, שאיפה להסתכל למעלה. אחורה לפלנק, לרדת איך שבא לכם, נשיפה. שאיפה קוברה, נשיפה כלב רביט מטה. יפה. נביא את רגל שמאל בין הידיים, לרדת עם האגן, שאיפה להסתכל למעלה. בון לבון, נשיפה ראש לברכיים. שאיפה לעלות, נשיפה, סמסטיקי. Last round, תעשו את זה כמה טוב שאפשר, להיכנס עמוק תוך כל תנוחה. שאיפה לעלות, נשיפה לרצפה. רגל ימין אחורה, כל הדרך לרדת עם האגן, טוב טוב, אנחנו חם עכשיו. שאיפה, להסתכל למעלה. אחורה לפלנק, לרדת למה שבא לכם, או עובר, או צ'טורנגה, נשיפה. להסתכל קדימה, לעבור כל הדרך לקוברה, שאיפה. נשיפה, כלב מביט מטה, רגליים ברוחב האגן, ידיים ברוחב הכתפיים. נביא את רגל ימין בין הידיים, לרדת עם האגן, שאיפה, להסתכל למעלה. בון לבון, נשיפה, ראש לברכיים. שאיפה לעלות, נשיפה, סמסטיטי. יפה. ניקח שנייה לפתוח את הגוף, רגליים בידיים, לסגור עיניים ולהרגיש את כל האנרגיה שרץ בגוף שלכם, את כל החימום שעשינו עם התנוחות האלה. לנשום עמוק, לראות אם אפשר להוריד את הדופק קצת עם הנשימה שלכם, לשלוט על הגוף, על המערכת. נסגור את הרגליים, 5 סנטימטר, אחד מהשני. שאיפה לעלות עם הידיים, להיכנס לתנוחת העץ דקל, palm tree pose, לחבר את האצבעות ולהפוך אותם למעלה, חזק ליד האוזניים, לחבק את הראש עם הידיים. הראש רגוע פה. שאיפה לעלות על קצה האצבעות, tippy toes.
יפה, לנשום פה. לשחק עם זה, לראות איפה אתם יכולים לעלות, בלי להתנדנד וליפול קדימה, למצוא את המקום שלכם על הטיפי טוז. להשתמש במרכז שלכם, בשרירים במרכז, לשמור על הגב ישר, לא לקהל ולשפוך קדימה. אנחנו רוצים עדיין להשתמש במרכז שלנו, לחבק את הצלעות פנימה. שאיפה לעלות עוד קצת, נשיפה להסתובב בצד ימין, עדיין על האצבעות. שאיפה למרכז, נשיפה צד שני. שאיפה למרכז, נשיפה לרדת עם הרגליים, נשאר עם הידיים. לחזק גם. יפה. נרד לצד ימין, ניכנס לכיפוף צדדי. נסתכל לצד שמאל. תנשו כמה שאפשר להישאר עם החזה פתוח ולא לסגור ולקפל למטה. שאיפה למרכז, נשיפה צד שני. שאיפה למרכז, נבוא קדימה ל-90 degrees, 90 מעלות. ננשום עמוק. נסתגל לאצבעות. שאיפה לעלות, ניכנס לבאקבנד קטן, נסתגל על האצבעות, לקהל קצת קצת. לעלות למעלה ולאט לאט להשתחרר בידיים. איזה כיף. Shake out the arms. ניכנס לכמה צנוחות של היציבות, לעבוד על היציבות שלנו. ללחוץ ברגל שמאל. גם עם הידיים, גם עם החשיבות, להדביק את הרגל לרצפה, ושאיפה נעלה עם הרגל ימין לחזה, ברך לחזה. יפה. לאט לאט נכופף ברגל העמידה ונחבר את הרגל הימין מעל הרגל השמאלי. אפשר לחבר כל הדרך עם הרגל אחורה, כמו שאני עשיתי, או אפשר להשאיר את הרגל פשוט מעל הרגל. ובריאציה השלישית אפשר להניח את הרגל על הרצפה, וגם אפשר לעשות את זה ליד הקיר אם זה, אם אין יציבות היום, שכל יום זה משהו אחר. יפה. תחליט איזה וריאציה עם הרגליים היה טוב לכם. שאיפה נעלה עם העיניים למעלה. נשיפה נוריד את יד ימין קדימה ב-90 מעלות. ונוריד את יד שמאל מעל ונחבר את הידיים כמו שעשינו עם הרגליים. יפה. זה תנוחת הנשר, Eagle Pose. אם אתם יכולים קצת עוד לשבת בתנוחה, אפשר אולי לחבר את הרגל עוד קצת. להסתכל על משהו אחד מקדימה, על הרצפה או על הקיר, שעוזר לכם עם היציבות. קוראים לזה Drishti. One Pointed Focus. נפתח את החיבור של הרגליים ונעביר את הרגל הימני אחורה, ניכנס ל-Warrior 3. אפשר להשאיר את הידיים כמו בנשר, או אפשר לפתוח ולהביא את הידיים קדימה או אחורה או ללב, מה שטוב לכם, להרגיש יציבים. גם פה אנחנו רוצים לעבוד עם זה שהאגן שלנו מסתכל על הרצפה ולא נפתח הצידה, כמו שעשינו בקרן עודית מטה עם רגל אחד. יפה. קצת עוד לעלות עם הרגל, לרדת עם החזה, ונוריד את הידיים לרצפה, להיכנס לשפגת בעמידה. מה שטוב לכם, איך להרים את הרגל, אפשר כל הדרך, אפשר חצי דרך ולעבוד על האגן. מה שטוב לכם, לקחת כמה נשימות פה. ולאט לאט לרדת עם הרגל, לחבר רגליים, ולקחת שנייה לנדנד בתנוחת ה-forward fold שלכם. נשום עמוק לפני שנעשה צד שני. שאיפה לעלות.
נשיפה לעיניים ללב, לנוער. יפה. שאיפה להרים את ברך שמאל לחזה. וקצת לכופף ברגל העמידה, ברגל הימין. ונחבר את הרגליים, רגל שמאל מעל רגל ימין. אפשר שוב את השלוש וריאציות, או לחבר עם הרגל מאחורי השוק, או רגל על הרצפה, או רגל פשוט מעל הרגל בלי החיבור. שאיפה לעלות עם הידיים. נשיפה להביא את יד שמאל מקדימה עכשיו 90 מעלות, ויד ימין מעל, לחבר את הידיים כמו ברגליים. להתרכז בדרישתי, בנקודה הניקוז שלכם. אם שם עמוק, אולי קצת עוד לשבת בפוחה. יפה. לפתוח את החיבור של הרגליים, ונעביר את רגל שמאל למעלה לווריאציה של וורייר 3. יפה. שוב אפשר להישאר פה עם הידיים ככה, או לפתוח, להביא את הידיים קדימה, או אחורה, או ללב, מה שטוב לכם, שאתם מרגישים יציבים. ולאט לאט לרדת עוד קצת עם החזה, לעלות עם הרגל עוד קצת, ונביא את הידיים לרצפה, להיכנס לשפגאט בעמידה, standing splits, הידיים על הרצפה, הכיוון פה זה ראש לברך ולהרים את הרגל כמה שאפשר. עוד נשימה עמוקה ולאט לאט לרדת. יפה, נפתח את הרגליים קצת יותר מרוחב האגן. נחזיק מרפקים ונתנדנד צד לצד. Dangling forward fold. נשאר עמוק, נשתחרר פה, סיימנו עם העבודה, יציבות על הרגליים. נוריד את הידיים לרצפה, ונשאר בתנוחה להיכנס ליוגי סקוואט, הישיבה של היוגי. זה אומר שאנחנו על הרגליים, אם זה קשה אפשר לשים כרית או בלוק או ספר מתחת לעקב, ואנחנו רוצים ללחוץ ברגליים שלנו טוב טוב בבסיס שלנו, לוודא שכל האצבעות גם לוחצים, ונביא את המרפקים בין לברכיים. אם קשה עם היציבות אפשר להשאיר את הידיים על הרצפה, ונשתמש בקונטרה פה של המרפקים והברכיים כדי לפתוח עוד את הלב, לעלות עם עמוד שדרה ולנשום. תנוחה ממש טובה לעבוד על הפוסטר שלכם, את הגב הארוך הזה, ולנשום עמוק. תוודאו שהאצבעות ברגליים שלכם באותו קו של הברך, זה גם חשוב. מפה נעלה כמה סנטימטרים לעבוד על הירכיים שלנו. עדיין פה לפתוח את החזה גב ארוך. לנשום. ולרדת. יפה, נוריד את יד ימין מבפנים לברך ימין, ונפתח את יד שמאל לשמיים, ניכנס לפיתול קטן פה, נסתכל ליד השמאלים. ולהחליף יד שמאל מבפנים לברך שמאל, יד ימין לשמיים, מסתכל ליד. נחזור למרכז, נשים את הידיים על הרצפה וניכנס פה לתנועה באגן שלנו. אפשר לעשות צורה 8 אינפיניטי סיין עם הברכיים. נזיז את כל האנרגיה באזור האגן ולכיוון שני.
יכולים לזוז איך שבא לכם. לא חייבים לעשות את הצורה 8, אני פשוט אוהבת את זה, אבל אפשר גם לשקשק או כאילו באונצינג, מה שטוב לכם. ומפה ניכנס לעמידת 6, נעביר את הידיים לצד, ידיים מתחת לכתפיים, ברכיים מתחת לאגן. יפה. ניכנס פה לתנועה של תנוחת הנמר. נשיפה נביא את ברך ימין לאף. שאיפה נעלה עם הרגל למעלה, כיוון זה לראש לרגל. ותנסו לא לפתוח את הברך הצידה, זה למעלה. יפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. שאיפה. Last time. נשיפה. שאיפה ולהחזיק. יפה. אפשר להישאר פה, או אפשר קצת עוד אתגר ביציבות, לקחת את היד השמאלי לרגל ימין ולחבר. אם אתם הצלחתם את החיבור, לעשות קיק עם הרגל בתוך היד, להרים את הרגל ביד למעלה. להתרכז במשהו על הרצפה, לעזור לכם עם היציבות, לנשום בו בתנוחת הנמר. Channeling your inner tiger. לאט לאט לרדת. לעמידת 6 ונחליף צד. נשיפה ברך שמאל לאף. שאיפה לעלות ראש לרגל. נשיפה. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. שאיפה. Last time. נשיפה. שאיפה ולהחזיק. יפה, אפשר להישאר פה. ואפשר לקחת לאט לאט יד ימין לרגל שמאל. לעשות קיק בתוך היד, להרים את הרגל ביד למעלה. תנוחת הנמר. להתרכז בדרישטי, בנקודה היציבות שלכם. ולאט לאט לרדת. ניקח שנייה בתנוחת העובר. ברכיים ביחד. ונביא את הידיים או קדימה או ליד הרגליים. לראות מה יותר נוח לכם עכשיו. נשום עמוק, להרגיש את הנשימה על הירכיים שלכם. נעביר את כל המשקל לעקבים. ומפה נלך עם האצבעות לכל הדרך לצד ימין. כמו little spiders, עכביש כזה. Little bugs traveling across the floor, להשתמש באצבעות שלכם, לבוא כל הדרך לצד ימין, ושוב לרדת, להיכנס לתנוחת העובר עם כיתוב צדדי. לחזור למרכז עם האצבעות, לאט לאט, אצבע אצבע, ונעבור לצד שני, כל הדרך לצד שמאל עם האצבעות, עוד קצת, עד שאי אפשר יותר, ולרדת שוב עם הראש. למרכז עם האצבעות, נעלה למעלה לעמידת 6 שוב,
נשאיר את האגן גבוה פה ונרד עם הידיים לאט לאט קדימה עד שהחזה מגיע לרצפה. אם זה יותר מדי בשבילכם, אפשר להישאר על המרפקים ולעבוד מפה, או אפשר להישאר על האצבעות גבוה ולעבוד מפה, מה שנוח לכם. תיכנס לתנוחת הפאפי פוז, תנוחת הגור. אפשר עם סנטר על הרצפה או מטה. עוד כמה נשימות פה, לפתוח את הכתפיים והחזה. ישר לספינקס. הידיים ב-90 מעלות, נרפקים מתחת לכתפיים. הידיים עם אצבעות פתוחות, להרזיק את המזרון טוב טוב. לוודא שהידיים שלכם מקפילות, שהאצבעות לא נכנסים יותר פנימה מהמרפקים. יפה, מפה אנחנו לוחצים תוך הידיים. להסתכל למעלה. לפתוח את כל האזור הגב העליון, לנשום עמוק, כל הגב עובד פה, להרים את הגב כמה שאפשר, גם שזה מרגיש שאין מקום באמת לפתוח ולזוז, כל הזמן אפשר לעבוד עם הנשימות, להיכנס עוד קצת עמוק. נעביר את הידיים לצידי החזה ונעלה שוב, אבל בלי הידיים עכשיו. נעלה שאיפה עם הידיים ליד החזה, בלי לגעת ברצפה, לעבוד נטו עם השרירים בגב. כמה נשימות פה. ולאט לאט לרדת עם הידיים לצידי החזה, שאיפה לעלות כל הדרך לקוברה. ואם אתם רוצים עוד אתגר, אפשר להעביר את הרגליים ביחד, אבל אם זה יותר מדי אז להשאיר פתוח. כתפיים רחוק מהאוזניים, שאיפה להסתכל למעלה. יפה, כמה נשימות פה. תרגישו שאתם עולים עם הגב, שהגב ארוך פה, לא פשוט מתכווץ אחורה. שאיפה לעלות עוד קצת עם הראש, נשיפה להסתכל לצד ימין לרגליים, שאיפה למרכז, נשיפה צד שמאל, שאיפה למרכז, נשיפה לאט לאט לרדת שוב לרצפה. יפה, תנוחה אחרונה על הבטן. נביא את הידיים קדימה, ניכנס ללוקוס, נעשה חצי ואז מלא. הראש יכול להישאר נוטרלי עם המצח על הרצפה או קצת למעלה, או אפשר להסתכל קדימה. תלוי בכם מה מרגיש יותר טוב בצוואר. שאיפה, נעלה על יד ימין ורגל שמאל. נמשוך את היד והרגל מאחד את השני. מישהו מושך את היד והרגל החוצה. למצוא את האורך פה. ולאט לאט לרדת, צד שני, שאיפה לעלות. יד שמאל, רגל ימין. מהגוף החוצה.
לנשום עדיין. ולאט לאט לרדת. מפה נגלגל על הגב שלנו. נביא את רגל ימין אלינו ולחבק את ברך ימין לחזה. באמת באמת לרחוץ בברך לגוף, להרגיש פה compression באגן, עיסוי לבטן. לעשות סיבובים עם הקרסול. ולצד שני. וניקח את הברך הימין לצד שמאל, ניכנס לפיתול עמוק. הברך כל הדרך עד הרצפה, ונפתח את היד הימין לצדי הגוף, נסתכל ליד. למרכז לאט לאט ולהחליף רגליים. נביא את ברך שמאל לחזה ולחבק את הברך טוב טוב. לעשות סיבובים עם הקרסול השמאלי. ולכיוון שני. ונביא את ברך שמאל לצד ימין. כל הדרך, ולהסתכל על היד השמאלי, לפתוח לקו הכתף. נחזור לאט לאט למרכז. ונביא את שני הברכיים לחזה ולחבק את הברכיים טוב טוב. אפשר להרים את הראש לברכיים גם. כל הגוף ביחד. קוראים לזה תנוחה, זה wind release pose, Supta Pavan Muktasana בסנסקריט. להוריד את הראש לאט לאט. ונוריד את הידיים גם לצידי החזה בקו הכתפיים ונצייר עיגולים על השמיים, על הגג. סיבובים עם הברכיים ביחד, לעשות עיסוי קטן לגב תחתון. ולצד שני. נשים את הידיים על הברכיים עכשיו, ונפתח את הברכיים הצידה והחוצה, ולסגור פנימה. לעבוד פה על המפרק הירך. לחבר את הנשימה שלכם עם התנועה. ולכיוון שני, לפתוח ולסגור. מלמטה למעלה. השבאסנה שלנו, לפתוח את הרגליים לאורך המזרון או קצת יותר, ידיים לצידי האגן כלפי מעלה, לקחת את הכתפיים רחוק מהאוזניים שנייה ושוב להניח על הרצפה, לוודא שהם רחוקים
האוזניים. נכניס את הסנטר קצת יותר לכיוון החזה, להרגיש את הצוואר עוד קצת על הרצפה. ולנשום עמוק. בשבאסנה לא צריכים לעשות שום דבר אחר חוץ מלנשום. ולהרגיש את הגוף על הרצפה. 100% לרפות את הגוף עכשיו. שבא לכם, שנוח לכם לסיים את התרגול שלנו. רק להרגיש מה זה לזוז את הגוף, בלי להסתכל, להרגיש את הסירקולציה שוב נכנס וזז למטה. ולחזור לנשימה הרגילה שלכם. להרגיש את האורך בעמוד שדרה. כתפיים פתוחים, לב פתוח. נביא את הידיים ביחד ונשפשף מהר מהר מהר. לעשות אנרגיה, חימום, רייקי, אנרגי. ונעביר לגוף איפה שצריך עוד אהבה, עוד לרפות. עוד אנרגיה טובה, אולי לגב תחתון, לבטן, חזה, לב. ונביא את הידיים ללב, לנמסטה. תודה רבה שתרגלתם איתי היום. מקווה שהיה כיף. אם יש שאלות, אני פה לכל דבר. ביי!